אז מה קורה זה ומקם שלי? כאן רופא קוף, מקווה מאוד שהתגעגעתם, כי אני בכל אופן כן. אוקיי, אז בסרטון של היום אני רוצה ללמד אתכם את התרגיל שנקרא הוק. תרגיל מאוד כיף, תרגיל שהוא יחסית קל ושאפשר לשלב אותו בכל מיני תרגילים, או יותר נכון קומבואים שאנשים עושים. אז לפני שנתחיל אני אראה לכם את התרגיל הוק. אוקיי, ראיתם איך זה נראה? בואו נלמד. דבר ראשון שעושים זה שמים את הרגל החזקה מקדימה והרגל החלשה מאחור, כמו שאתם רואים בתמונה. אוקיי, הדבר הבא שאתם עושים זה סיבוב ובעיטה, כמו שאני עשיתי. משהו חשוב שאתם צריכים לזכור, כשאתם בועטים אתם צריכים שהרגל שלכם תהיה על הצד ולא כלפי מעלה. מקווה מאוד שעזרתי לכם. מקווה מאוד שאהבתם את המדריך הזה, נשקעתי עליו לא מעט זמן. עומד לעלות תרגיל נוסף, כאילו מדריך על תרגיל נוסף, ואם אהבתם את התוכן שלי אתם מוזמנים לפרגן לי בסאב ולייק ופעמון.